הזכרת שמות הצדיקים יכולים להביא שינוי במעשה בראשית, כלומר לשנות את הטבע. ויותר מזה, כותב, בעצם עליהם כל קיום העולם וכל שמחתנו ותקוותנו, ולכן מי שזוכר להגיד את זה, אז יובטח עליו אור דעת ללמוד וללמד לשמור את כל דברי התורה שלהם, בזכותם נזכה לגאולה שלמה. אז אנחנו נכוון ממש על זה שאנחנו נעורר אותם בעצם, שומרים את השמות שלהם, אז בעצם נעורר אותם בעולמות עליונים, לדבר עלינו דברים טובים, להתפלל בשבילנו, ובאמת לזכות אותנו בפית כתבה, שכולנו נזכה היום לבטל את כל גזרי הדינים הרעים ולהמשיך רק ישועות. זה מה שאנחנו נעשה היום. אז ככה נגיד קודם שמות צדיקים ואז נתחיל את השיעור. יש שאלה.